You're welcome. Thank you.
Okay, you don't have to stand. No, okay. Thank you. Let me go. Come on, Felix. Please come to the door. Come in. Come on, please come in. שתי החלונות. זהו, הטריילר שלנו מוכן. זה המיטה של הבנים הגדולים. 3 דקות הטריילר שלנו מוכן? כן, פה הבישולים של אמא.
אפשר לעשות את זה בשביל. זה המיטה שלנו כשהיא קצת בלגן עכשיו. וזה חיים נוגה שיש. אה, נכון גם. רגע. בנים מסתתרי לו בחמש דקות. שש דקות, שש דקות ושבע עשרה שנייה. יש כאן פרטיות.